שמשנים את ה... שנראה לך שהם משנים. שנראה לי שמשנים בצורה מאוד מוקצנת. אדוני, מה אתה רוצה? מה? מה אתה רוצה? לדעת איך להתחדש? כן. אסביר לך. מה ההפך של להתחדש? להתיישן. מה ההפך של להתיישן? סתם. מה ההפך של להתחדש? להתקבע. אוקיי? אם אתה רוצה להתחדש, אתה צריך למצוא את המחויבים שלך ולהטיל בהם ספק. זה מהות כל העניין כולו. אם אתה רוצה להתחדש, תשאל את עצמך במה אני בטוח, ותשאל את עצמך מי אמר שזה נכון. זה הכל. יכול להיות שזה יביא אותך להתחדשות שתגרור אותך לתאונת דרכים. אבל זה יהיה בטוח חדש. אתה? אתה רוצה התחדשות, מרגיש שיעמו, מיצוי, אני רוצה להתחדש. אוקיי, לוקח נייר, מה ידוע לי? אני יודע שככה וככה וככה וככה, זה מה שאני יודע. מה אני הכי בטוח? אני הכי בטוח שככה וככה וככה וככה. יפה. בוא נתחיל לקחת דברים שאני בטוח בהם, ומי אמר שזה נכון? זה המפתח של ההתחדשות, זה המפתח של היצירתיות, זה המפתח של הטירוף. זה המפתח של השיגעון, זה המפתח של ההערה, זה המפתח של כל פריצת הגבולות למיניהם. למה מחויבים עושים... למה מחויבים זה ההפך של התחדשות? מה ההגדרה של מחויב? שאתה בטוח שהוא ככה. התחדשות זה שינוי, מחויב זה יציבות. התחדשות זה נובע משינוי. התחדשות זה משהו משתנה. משתנה למשהו חדש. ככל שיש לך יותר מחויבים, ככה אתה פחות מתחדש. איך אתה יכול להתחדש? אלא אם כן, המחויב שלך הוא כלום, שאז כמחויב שלך הוא כלום, אז המתחדשות שלך מחויבת. רבי נחמן אמר, מי שרוצה להיות יהודי, דיינו לעלות מדרגה לדרגה, צריך להגיע לארץ ישראל. משהו מעין זה, בסדר? לא בדיוק במעין אלא זה. מה זה אומר? זה אומר שאם אתה רוצה להתחדש כל הזמן, אתה צריך... להגיע למוחלט, שהמוחלט הוא כלום, הוא לא מוגדר. אם אתה תגיע ללא מוגדר, אתה תוכל להתחדש. אבל בהנחה שהמחויב שלך הוא מוגדר, אז הוא מגביל אותך להתחדש בתוך המסגרת. למה, מה הכוונה שזה כלום אתה יכול להתחדש? למה בכלום יש יותר התחדשות? כלום לא מוגדר בכלל. עכשיו, לכאורה תשאל, אבל איך אפשר להתחדש בכלום? כי בכלום אין שום דבר. אז איך מכלום אפשר ליצור משהו חדש? מה התשובה? שבאמת בכלום אי אפשר ליצור שום דבר. לכן אם תגיע לכלום, לא תוכל ליצור כלום. אלא מה? שאם כשאתה תשתמש בדברים הממשיים, אתה תתחיל אותם מכלום, אז אתה תוכל להתחדש. אם אתה תלך רק לכלום, לא יהיה שום פעולה, אין התחדשות. אם כשאתה נמצא בממשי, אתה תפעל לפי מחויבים, יש לך התחדשות מוגבלת. עכשיו, אבל אם כשאתה נכנס לדברים הממשיים, אתה תתחיל אותם מהכלום, המקום של האין הבדל, המקום של הלא יודע כלום, אז אתה יכול להתחדש. אם אתה תתחיל את ההתבוננות שלך, אני לא יודע כלום. לא יודע כלום. עכשיו, אפשר לעשות להבין הרבה דברים חדשים. בדיוק, אני יודע את זה, יודע את זה, יודע את זה. איך אתה רוצה להתחדש? דברים שאתה לא יודע, הם נועלים אותך. עכשיו בואו אני אספר לכם סיפור. על מי הוא מסופר? כל אחד. עליי. סתם, תקשיבו את הסיפור. הסיפור הולך ככה. יום אחד שאלתי את עצמי מה אני רוצה. אוקיי? ואז גיליתי שמה שאני רוצה זה משהו חדש, כי שיאמם לי. ושאלתי את עצמי איך אני יכול להגיע למשהו חדש. אז מה עושה בן אדם שרוצה משהו חדש? בדרך כלל, נכנס לפתח בעיתון, מסעדות חדשות מומלצות. וסרטים חדשים בקולנוע. חדש זה וזה וזה. אבל מה לעשות שיש מצב שאתה אומר, אוקיי, זה כבר הבנו. איזה סרט חדש יכול להיות? מה יכול להיות חדש בסרט? זה אותו סרט. איזה אוכל חדש יכול להיות? זה אותו אוכל. תוסיף עוד קצת מלח, פה קצת מלח. זה אותו דבר. בסוף זה אותו דבר, כמעט אותו דבר. עכשיו, אם אין לך ניסיון, זאת אומרת, יש שם אוכל חדש, אבל אם אתה יותר חכם, אתה אומר, כן, אבל אני טוב, זה תלי את התחושה הזאת, את התחושה בסוף אותו דבר. בין כך ובין כך ובין כך, היה איזה סיפור מסוים שהוביל למסקנה הבאה. התחדשות נובעת משינוי צורת חשיבה. יש התחדשות חיצונית, שהיא נובעת משינוי, אני אקנה בגד חדש, רכב חדש, משהו חדש, ואז אני ארגיש חדש. יש התחדשות פנימית, אני אחשוב בצורה חדשה. עכשיו, מה שקורה,
שבן אדם לפעמים מגיע למצב שכל כך רע לו מחוסר התחדשות, עד כדי כך שהוא גם מוכן אפילו שיהיה לו רע, העיקר שיהיה משהו חדש. אוקיי? שמה אני מנסה לומר? שזה לא בכך רע החשיבה הזאת. אתה אומר, אני רוצה חדש. למה? כי מצד האמת, השיעמום הוא גם בסוג של משמיד אותך. זאת אומרת, אני אפילו מוכן שיהיה לי רע רק כשאני אהיה קיים. והקיום נובע מהשינוי, והשינוי פירוש התחדשות, ואם אין התחדשות, אין שינוי, אין שינוי, אין קיום. עצמי. בין כך ובין כך, ההתחדשות נובעת משינוי חשיבה, אתה לא צפק. מה שאתה צריך לעשות ברמה הפרקטית זה לבדוק מה אני יודע, ולתת בזה ספק, מי אמר שזה נכון או לא. עכשיו, אתה צריך להבין שזה בעצם לזעזע את כל המערכת. כל המערכת מושתתת על הדברים שאתה בטוח שהם נכונים. ואם אתה תשאל יותר מדי מי אמר שמה שאני יודע זה נכון, אתה יכול להשתגע. אתה יכול לצאת מדעתך. לצד שני, יכול להיות שאתה פתאום תהיה חכם. כמו לדוגמה שמסופר, למשל התבואה המשוגעת שדיברנו עליו קודם. מכירים את הסיפור על התבואה המשוגעת? היה מלך שקלט שבשנה הבאה התבואה הולכת להתקלקל. וכל מי שיאכל מהתבואה הזאת יהיה משוגע. אז הוא בא לחכם שלו, אמר לו, התייעצו, מה לעשות? כל מי שיאכל בשנה הבאה מהתבואה יהיה משוגע, מה לעשות? אז אמרו כזה דבר, אולי נחסוך מהתבואה של השנה הזאת לשנה הבאה. אמר, אבל אי אפשר לחסוך לכולם. אין אפשרות לחסוך לכולם בשנה הבאה מהתבואה של השנה הזאת לשנה הבאה, אין אפשרות. אז אמרו לו, אולי נחסוך רק לנו. אמרו לו, תראה, אבל אם נחסוך רק לנו, אנחנו גם כן יהיה משוגעים, כי אם כולם יאכלו מהתבואה המשוגעת, ואנחנו נאכל מהתבואה של החכמים, אז אנחנו נחשב למשוגעים ביניהם, אז מה עשינו בזה? אז אולי נאכל איתם, אבל אם נאכל איתם, אנחנו גם כן יהיה משוגעים. בקיצור, מה לעשות, מה הפתרון? בסוף מה אמרו? אמרו כזה דבר, אנחנו נאכל עם כולם, אבל נעשה לנו סימן של לזכור שאנחנו משוגעים. אז עשו איזה סימן, שכל פעם שהם יסתכלו על הסימן, שהם יזכרו, כי הסימן הזה אומר שאני משוגע. זה הכל, זה כמו תשחק את המשחק, אבל תזכור שאתה משוגע. כאילו, כי בסופו של דבר, כולם משוגעים, אוקיי? שאלה אם אתה יודע את זה. כי אם אתה יודע את זה, אתה יכול לראות את זה בחוץ. אתה הבנת? משהו אומר שאם אתה תתחיל להטיל ספק במחויבים, יכול להיות שיגידו שהשתגעת. למה השתגעת? כי אתה לא חושב כמו כולם. מצד שני, אולי נהיית חכם, כי הפסקת לחשוב כמו כולם. זה גם יכול לשבש לי את הניהול האחר. כן, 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 כן. איך ששאלת, האם זה גם יכול? כן, זה גם יכול. האם זה בהכרח? לא. האם זה שאתה תהיה, האם, מה יכול, שום דבר לא בהכרח. לשבש. אם אתה תטיל ספק על מחויבים שלך, זה יכול להוביל אותך לחיים יותר טובים, לחיים פחות טובים. יכול להוביל לחיים שנחשבים יותר טובים, פחות טובים. בוא נגיד אם אדם מעבד, נגיד לצאת מקנה מידה של זמן. איך מה זה, איך זה לשבש? אל תדאג, אתה לא תצא מקנה מידה של זמן, ואם תצא מהזמן לא אכפת לך מה ישתבש. באופן כללי, אתה רוצה התחדשות, אתה צריך להטיל ספק על מחויבים. וזה מחויב מצד ההגדרה. מצד ההגדרה זה מחויב. כי ההפך של התחדשות זה קיבעון, וקיבעון זה מחויב. אתה רוצה לצאת, אתה רוצה להתחדש, תבדוק מה אני בטוח שהוא נכון, ותשאל מי אמר שזה נכון. ואז תוכל לחוות התחדשות פנימית, פתאום תוכל להבין משהו חדש, לראות משהו חדש. ברבי נחמן מסופר שכשהוא היה עושה התבודדות והיה יוצא מהתבודדות, כל עולם היה נראה לו חדש. נגיד שעכשיו אני שם אותך בסין, הולך בסין, נגיד פעם ראשונה בסין. שומעה, מקום חדש, אף לא הייתי פה. בן אדם יכול להגיע למצב שנגיד אתה נכנס לבית שלך ואתה ממש מרגיש שזה מקום חדש, כי אף פעם לא היית פה. אבל זה יכול להיות, אבל הייתי פה אלף פעמים קודם, לא, אבל אתה פשוט חווה את הבית שלך בצורה אחרת, אתה ממש מרגיש הכל אחר, ממש עוצה אחרת, זה קיר אחר, לא רק ברמה שאנשים אחרים, ממש עולם אחר, כאילו עולם חדש. ואיך אתה מגיע לזה? מההתבודדות, כי כשאתה נכנס להתבודדות, אתה נכנס לכאלה מחשבות עם עצמך, שפתאום אתה חווה את הכל אחרת. אז הוא היה עושה התבודדות שעות רצוף, ואז שהוא היה עוצה מהמערה, הוא היה הולך בדרך, היה נראה לו הכל חדש. ואם אין לך שום קיבעון מחשבתי, אז אתה בכלל במקום אחר לגמרי. למה מחויבים הסתתרות? למה מה? למה
מחויבים, למה הם מסתדרים? מי מסתדר? מחויבים. איזה מחויבים? לוקח זמן לגלות אותם. אתה לא שם לב, מה נסגר איתך? המחויבים מסתדרים. אתה יודע לומר שהמחויבים שלך נראה לך שהם מסתדרים מפניך. המחויבים מסתדרים. המחויבים שלך מסתדרים מפניך. וזה לא בטוח שהם מסתדרים, נראה לך שהם מסתדרים. נכון שאתה מסתיר אותם, אתה רק אומר שהם מסתדרים. אז מה אתה שואל? למה וגם לא לוקח זמן? לוקח לך זמן. כרגע, נראה לך שלוקח לך זמן. כי המחויבים שלך מגינים עליך מבית מסוים. אתה מגן על עצמך, מצאות המחויבים, איך תוכל ליצור ארגון, איך תוכל ליצור חיים, איך תוכל ליצור משמעות, מצוות המחויבים? שיהיה באופן. מה? שיהיה באופן, שאני יודע אם זה מחויב, אם זה מחויב, אם זה מחויב, אם זה מחויב, אם זה מחויב. אבל אז לא תהיה משמעות, כי כדי לדעת שזה מחויב, זה בעצם לראות את זה בחוץ. ולראות את זה בחוץ זה בעצם שזה פחות מחויב. אבל אז העניין... אני אומר גם שלא צריך אפילו להטיל ספק, אלא פשוט לראות את המחויב, וזה כשלעצמו מספיק כדי לראות שזה לא מחויב. נכון. אז על השאלה. איך אתה יודע שאתה אומר, זה מחויב לי, השאלה מה ההגדרה של זה מחויב לי, זה מחויב לי, אבל זה מחויב לי או זה מחויב? אם אתה אומר, אתה מחויב לי כרגע, בעצם יצאת החוצה. או אתה מתקרב לצאת החוצה.